שלום, כאן מיכל קנדל, טיולים בסגנון אחר. אני מזמינה אותנו היום לטייל בשמורת נחל פולג, את הכביש אחר כך בגשר העילי, לעבור לצד השני ולטייל בשמורת יקום, שמורת נחל פולג. לא משנה מאיזה כיוון אנחנו מגיעים, אני ממליצה להחנות בשמורת וינגייט, בחניון ללא תשלום, ככה אנחנו לא נקבל קנסות על חניה לא חוקית, עוברים את הגשר העילי בזהירות, בסופו יש מדרגה די גבוהה, אז עם ילדים צעירים או עם מבוגרים מאוד, לשים לב לזה, וישר העין שלנו נחה על משטחי חמציצים, ממש נוסטלגיה לילדותנו, לא בכל מקום בעיר אפשר לראות אותם, רק בזהירות כשבאים לקטוף את החמציצים, כי על ידם יש גם סרפדים, אז להיזהר. אנחנו בסימון השחור, שרידי המבנים הם למעשה של עודים לפני קום המדינה, יש שבילים רבים, בסופו של דבר מביאים אותנו לחורשה תורנים, פריחה יפה. בחורשה עצמה יש שולחנות פיקניק ויש אנדרטה לזכר 3 מהנופלים, מהחללים של עודים. יש פריחה יפה של בן חצביה קינטוני, ואנחנו אל הפרצה בנחל פולג. הפרצה הרומאית ברכס הכורכר שאפשרה בעצם את הניקוז של המים. המים פה הם מים כמובן מי ביוב, אבל אפשר לראות יפה מאוד את השכוב של רכס הכורכר, רקפות יפות בעונה, מדי פעם הציץ לנו צו ביצות נחמד שיוצא להשתזף, המסלול מאוד חביב, לשים לב עם ילדים צעירים במעקה. אנחנו ממשיכים עם המסלול והוא מגיע אל פנייה ימינה שמתחילה לטפס על רכס הכורכר. הטיפוס הוא קשה אולי, אבל הוא קצרצר, הוא באמת אולי 5 דקות, כמו שאתם רואים, נוריות, ויש אפשרות לקחת דרומה שמאלה אל הסלעי ענק. יש משם תצפית יפה אל פארק יקום, לקחו בריכות דגים והפכו אותם לאגם עם אפשרות לשייט. אם אנחנו לוקחים ימינה, צפונה, אז מגיעים אל מעקה שממנו תצפית על הפרצה, ומדרגות שמובילות אותנו הישר בחזרה אל חורשת האורנים, ובחזרה לחנייה. עד כאן מיכל קנדל, טיולים בסגנון אחר. להתראות.